תפסתי אותך, בוא תפסתי אותך. אני לא נותן לך ללכת למצלמה. אוי! יערה נפלה. שינה, אנחנו עושים... אתה מנסה להגיע למצלמה? אני מכיר אותך. אני לא אתן לך. אוי, אני לא אתן לך. נו, נו, נו. כפיר? נו, נו, נו. אני לא מרשה. לא, לא, לא. אני לא מרשה. אני לא מרשה. אבא לא מרשה לגעת במצלמה. נכון, אבל אני לא מרשה. לא, לא, לא. אני יודע שאתה מאוד רוצה, אבל לא מרשה. לא, לא, זה מצלמה מאוד יקרה, ואני לא רוצה שתיגע בה. אתה יכול לשחק עם יערה. וואו. להגיד לך שאתה מסתיר את יערה? לא, כפיר? אתה מסתיר את יערה. פתאום שמתי לב. יופי, אתה מראה ביסקוויט למצלמה, כל הכבוד. שלום. איך היה? היי! שלום! שלום בזבוז! קים, זהירות. הסתכלתי? כן, אחרת לא הייתי חוזרת. אתה יודע מה הוא עשה היום? בלגן? האף שלו נזל, אז הוא בא אליי, לקח את היד שלי ועשה ככה איתי. נו. ואז הוא עשה את זה על רגל שלי ועל החולצה שלי ועל סמלה, והוא מרח את מגעיל. כפיר, תלמד להשתמש בנייר טואלט. תראה! כל הכבוד! כל הכבוד, יערה! נעמדה! יפה מאוד, יארצ'ו! לכן שמתי לה את זה כדי שאם תיפול זה יהיה לה על הצד, ואת יודעת מה הוא עושה? איך שראה את זה כאן, בא והתיישב שם. תרחיק את זה קצת ממנו והתיישב שם. תראה, איזה גאוני! מצולה. וזה מצולה. צריך לשלוח את זה לאמא שלי. ולאמא של אבא של יערה. בסדר. כל הכבוד! טוב, נסיים את הסרטון. אני חושב שעושים את זה ככה.